We have some breaking news to report to you right now. President Trump finally calling the families of troops who lost their lives in the Niger raid and telling the widow of Sergeant LaDavid Johnson, quote, he knew what he signed up for. Maisha Johnson, draping herself over the casket of the man she called her soulmate, their young daughter trapped in a moment no child should have to experience. It was on her way to greet her husband's remains that Maisha received a phone call from the president. I was in the car when President Trump called. He never said the word hero. He said to the wife, well, I guess he knew what he was getting into. How insensitive can you be? עכשיו יש עוד פעם, כל פעם כועסים על טראמפ מחדש יריב. הפעם טענה של חברת קונגרס דמוקרטית שכשטראמפ נפגש עם אלמנת לוחם אמריקאי, דיבר בטלפון עם חייל אמריקאי שנפל בקרב, הוא אמר בעלך ידע למה הוא נכנס. אנחנו לא יודעים את ההקשר של כל מה שנאמר, אבל שוב זה משמש כדי להגיד הנה טראמפ לא, משחק בשחור גם, לא רק אצלנו, גם אצלם. לי יש שאלה, טראמפ מכחיש. עכשיו מהניסיון שלנו עם טראמפ וההתבטאויות שלו בעבר, האם התבטאות פוגענית, חסרת טקט, לא מתאימה, לא ראויה, האם זה דבר שיכול במקרה לקרות לטראמפ? האימור שלי שכן. יש סיכוי שהוא אמר את הדבר המטומטם. אבל מה כל כך, אני עכשיו באמת, שוב, אני לא יודע את הקונטקסט. זה היה בקונטקסט מאוד מעליך. אבל אנחנו עושים הצלבות. אז תצליב. אנחנו מצליבים ואני הולך לקלמן. קלמן, מה כל כך, באמת, שוב, אני לא יודע מה הקונטקסט, אבל אני דווקא כאן נוטה לא להעמיד אדם על חזקתו בעניין של טראמפ, כי אני אומר, אם הוא היה רוצה להיות גואלי, לא היה מצלצל אליה. אבל יש פה שלוש אפשרויות, או שהוא צודק, או שהיא צודקת, או שכמו שרמזת, העניין הוא הקונטקסט. הקונטקסט, כל אחד הבין את זה אחרת, אבל איפה אנחנו בוודאות יודעים שטראמפ עוד פעם נפל, בוודאות? זה בסיפור שלו על זה שהוא אמר, אלה שהיו לפניי, אובמה, בוש, אחרים, הם לא הרימו טלפון לאף אחד, כי העובדות מלמדות שלא רק שהם הרימו טלפונים למשפחות שכולות, הם גם הזמינו אותם אליהם הביתה לארוחות ערב. טוב, הוא גם אמר שהוא חיסל את דייס, כאילו, זה לבד עם... לפעמים זה לא מתחבר לו. גלית, עכשיו טוב. כמו מסרקות. אני חייב לעבוד ככה, אני בן אדם פשוט. אני רוצה להצהיר פה חגיגית, ולקח לי זמן להגיע לזה עם עצמי, שאני כופרת לחלוטין במשחק ההזדעזעות החביב על יריב, למה הוא בכלל לא מזועזע? כל אחד מזדעזע ממרב מיכאלי. כל אחד מזדעזע ממה שבא לו. המשחק החביב על החצי המערבי של הגלובוס להזדעזע מטראמפ פעם ביומיים. כל בן אדם שישימו עליו אור זרקורים כזה, מהבוקר עד הערב ייפול, אין פה אפס. אבל הוא אמר, אוקיי. כולם, עכשיו. לגבי מה שקלמן אמר, וקלמן צודק, לטראמפ יש המון בעיות. א', הוא אילג, ב', הוא לא מדבר פוליטית בכלל, הוא לא מדבר פוליטיקלי קורקט בכלל, הוא אימפולסיבי עם הציוצים שלו, הכל טוב ויפה. שני דברים, הבן אדם הזה הצליח לעצור ב-70% את ההגירה הבלתי חוקית לארצות הברית בכמה חודשים, ובכן, בעיה שיש לאמריקאים שנים. דבר שני, אחוזי האבטלה נמוכים אי פעם בארצות הברית. הוא נשיא טוב. אם הוא יהיה טוב לכלכלה. הרעש, הקקופוניה הזו כל הזמן הוא מזעזע, הוא מזעזע, כופרת בזה. והנה, דנה... אחוזי הסיפוק של האמריקאים מטראמפ הם הנמוכים מכל נשיא אמריקאי שהיה אי פעם. נכנסנו לאתר מטורף שעושה את הדברים האלה. לא בכדי. לא, הם לא מרוצים ממנו בכלל. גלי, הם לא מרוצים ממנו בכלל. 38% או משהו כזה. משהו הכי נמוך ever, יותר נמוך, לדעתי מניקסון אפילו. הכי נמוך שהיה. אז זה דבר אחד, אז אני לא יודעת כמה הוא נשיא טוב. אבל זה אחוזים, את זה בסוף צריך להצביע בקלפי. אני חושבת שמה שלי ואת האישה האלמנה יש להגיד, זה שהוא לא זכר את השם של החייל, שזה קצת בעיה. זה כן. אומנם קוראים לו לדייוויד, שזה שם כמו לשונדה, זה בעייתי. אנחנו יודעים שאפשר לקרוא לילד דוד ולא הדוד או לדוד, אבל ככה זה, קוראים לו לדוד. הוא לא ידע את השם שלו? הוא לא ידע את השם שלו, וזה מה שהיא ליבת אלמנה, ובגלל זה היא פרצה לדרך.